שני דברים יש בגאווה, שני דברים חשובים שצריך לבאר אותם מהשורש שלהם. אחד, את המחשבה הזאת, את ההשוואה שאנחנו עושים בין אחד לשני. אתה נוסע בכביש, אתה נוסע על מכונית חדשה, חבר שלך נוסע על מכונית ישנה, אתה מסתכל עליו ואומר, תשמע, וואלה, אני יותר טוב ממך. יש לי רכב חדש יותר. זה טיפש, כן? מי נתן לך את הרכב? בורא לא נתן לך את הרכב, מה אתה מתגאל? אבל ככה המחשבה שלו. הוא עושה הורדות ידיים. אתם מכירים את אלו שבאים עושים הורדות ידיים? בוא נעשה הורדות ידיים. מה הם רוצים להוכיח בהורדות ידיים הזאת? אני לא מתכוון לפגוע במי שעושה את זה, אבל תדעו לכם שזה השורש. מה הוא מתכוון להוכיח בהורדות ידיים? אני יותר חזק ממך. הרצון הזה להתנסות על האחר, ששבש, בוא נשחק ששבש. בוא אני אראה לך איך משחקים ששבש. ואז זה משחק, דופק על השולחן, מרס, מרס טורקי, מרס בולגרי, מרס כזה, ניצחתי אותך, עשיתי ככה. מה זה הרצון הזה לנצח? מאיפה נובע הרצון הזה לנצח? מהרצון להתנסות על האחר. לא נעים להודות בזה, זה קשה מאוד. כי כל אחד בטבעו רוצה לנצח. אפילו בסברה שלך בגמרא אתה רוצה לנצח את השני, נכון? כשאתה אומר סברה בתוספות, וחבר שלך אומר סברה בתוספות, אתה רוצה להיות צודק. אני יותר טוב ממך. זה שורש שמוביל אותנו כל הזמן להתנסות על האחר. והגאוותן הוא בן אדם שהוא בסופו של דבר רע מעללים. למה הוא רע מעללים? כי הוא מתנסה מעל כולם, הוא לא ישמע לאף אחד. הוא לא ישמע מוסר, יבוא לבן אדם, ייתן לו מוסר, הוא לא יקבל ממנו. למה? כי הוא גאוותן. מי אני? אני ואני ואני, השם ירחם ויציל. כל הרעות החולות יש בתוך הגאווה. ואני אומר לכם, אחים יקרים שלי, הגאוותנים, הקדוש ברוך הוא משפיל אותם. לא כדאי לכם להיות בקטגוריה הזאת.